עקיבא, נלמד מסכת ראש השנה, פרק א', משנה ב'. מוכן? כן. טוב, אז בואו נקרא ביחד. בארבעה פרקים העולם נידון. בפסח. על התבוע. בעצרת. על פירות האילן. בראש השנה. כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. שנאמר היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. ובחג. נידונים על המים. טוב, אנחנו מסתכלים על המשנה, אנחנו שואלים את עצמנו קודם כל, האם יש כאן איזה נושא, כותרת, האם יש משהו שהמשנה, אפשר להגיד, זאת הכותרת, מה אתה אומר? ארבעה פרקים העולם נידון. נכון, וארבעה פרקים העולם נידון, יש כאן איזה דין, איזה יום דין, שהעולם נידון, וארבעה פרקים, נכון? ארבע פעמים העולם נידון. עכשיו אנחנו רוצים לראות, יש כאן דעות שאתה יכול לראות שמות שלהם, יש כאן אומר? אין, נכון, אין כאן שם שמוזכר. עכשיו אנחנו רוצים לדעת את המקרים, ארבעה פרקים העולם נידון, על איזה מקרים מדובר כאן? מקרה ראשון? פסח. מקרה שני? בעצרת. מקרה שלישי? ראש השנה. מקרה רביעי? חג. חג הסוכות, נכון? אז יש לנו ארבעה מקרים, אז יש לנו כותרת. ארבעה פרקים העולם נידון. יש לנו מקרים, ועכשיו יש לנו דין של כל מקרה, אז בואו ננסה לראות את הדינים. ארבעה פרקים העולם נידון. בפסח, מה הדין? מתי? על התבועה. על מה? על התבועה. בעצרת, על מה? על פירות האילן. בראש השנה? כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. ובחג הסוכות? נידונים על המים. נכון. אז יש לנו כאן כותרת, יש לנו את הכותרת ארבעה פרקים העולם נידון, יש לנו את המקרה של פסח, עצרת, ראש השנה וחג, חג הסוכות, ויש לנו את הדינים, מה קורה, על מה הדין בכל אחד מהמקרים, תבועה, פירות האילן, בני האדם, או דין על המים. בפסח, על התבועה. בעצרת, על פירות האילן. בראש השנה, כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. ובחג, נידונים על המים. בדרך כלל המשנה לא כל כך נותנת טעמים. היא יותר אומרת דין, אבל לפעמים היא אומרת טעם. האם כאן אתה יכול לראות טעם? כן. איפה? שנאמר היוצר יחד. יחד ליבם, המבין אל כל מעשה. נכון. הטעם הזה נאמר על כל הדברים במשנה? רק על ראש השנה. רק על ראש השנה. אני רוצה לשאול אותך, מה פתאום בראש השנה מרחיבים יותר? הרי העולם נידון בפסח, בעצרת, למה פתאום בראש השנה מרחיבים יותר? כי כאן זה כבר יותר כולל, זה מדבר על יותר דברים. כלומר, בפסח ועצרת זה מאוד נקודתי. העולם נידון על תבועה, על פירות האילן, זה מאוד חשוב. אבל כשמדובר על ראש השנה, העולם נידון על הכל, בני האדם עוברים לפניו כבני מרון, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. על כל מה שהולך להתרחש, יום דין, יום ממלכת השם, יום הרבה יותר משמעותי, כאן צריך לבאר יותר, להעריך יותר, נכון? יכול להיות שכאן, בגלל זה, העריך יותר רבי במשנה. ואני רוצה לשאול לך עוד דבר, כשאתה מסתכל במשנה, האם יש איזה מילה שאתה לא מבין? בסך הכל המשנה די ברורה. כבני מרון. כבני מרון. מרון זה לא כל כך מוכרת. אתה יודע, אשכנזים רגילים ונתן לתוקף להגיד את זה. כל באי העולם יעברו לפניך כבני מרון. מרון, כוונה כבשים. עוברים כבני מרון, יש אדם שיגיד, אני רגוע, עם ישראל הוא צדיק כזה, גם אם אני לא בסדר, הכל יהיה בסדר. מודיע לנו התנא של המשנה, לא, כולנו עוברים כבני מרון, כמו כבשים, כמו במעשר בהמה שמעבירים את הכבשים אחד-אחד. כל אחד עובר, כל אחד יצטרך לבד לעמוד ולראות אם הוא בסדר או לא בסדר. יעבו לפניך כבני מרון, אנחנו אומרים ונתן את תוקף, כבקרת רואה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי ותגזור את גזר דינם. קצת מפחיד, לא? באמת קצת מפחיד, אתה עומד לדין, כל אחד בפני עצמו. אבל צריך לזכור, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא לא מעמיד אותנו בדין, כדי רק לשפוט אותנו ושיהיה לנו רע ולתת לנו עונשים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הוא שופט אותנו כדי שנוכל לתקן את עצמנו, כדי שנוכל להיות יותר טובים, וזה נכון, בראש השנה צריך לבדוק את עצמנו בזה ובזה ובזה, ואנחנו יודעים שאם נבדוק את עצמנו, אם ננסה לתקן, הקדוש ברוך הוא בטוח יהיה איתנו. הוא יסלח לנו, הוא יעזור לנו, כי הוא רוצה שבזכות התיקון הזה נהיה אנשים יותר טובים ונוכל להמשיך לתקן עולם ולהביא אותו למקום טוב יותר. היה כיף ללמוד איתך, עקיבא. אמן.